אמרת לו איזה מדהים אתה, וזה עבר כזה לידו, לא ממש התייחס, יכול להיות שהוא יתרגש שמשבחים אותו. וזה ההבדל בין שבח לעידוד. בשבח אנחנו בעצם מחכים לאישור חיצוני כל הזמן. כשאנחנו מעודדים ילד, אנחנו בונים לו את הביטחון העצמי. אז אם הוא מצייר ציור שממש אהבת, ואת אומרת לו, וואו, איזה ציור מושלם, אתה אמן, נשמע מעולה, לא? אבל מה יקרה בפעם הבאה? שהציור לא כל כך יפה כמו שרף הציפיות שלי כבר אומר. אז במקום לומר כל הכבוד, לומר לו, ראיתי שהשקעת המון זמן בציור הזה. רוצה לספר לי איך אתה מרגיש? אני בעצם מכירה במאמץ. הוא סידר את הצעצועים בבית, בחדר שלו, אז במקום לומר לו, איזה אלוף אתה, איך סידרת? אז אני אומר לו, ראיתי שהתאמצת ממש כדי לסדר ולהחזיר את הצעצועים למקום. תודה, עכשיו הרבה יותר נעים בחדר. זה ההבדל בעצם בין עידוד לשבח. אנחנו מכירים במאמץ שלו, ואז הוא גם יודע לקחת את זה למקומות אחרים. כי יש לו את הכלים והיכולות בבניית הביטחון העצמי וידיעת המסוגלות שלו. אז היום, במקום לומר כל הכבוד, נסו לומר, ראיתי שהתאמצת.